הנני כאן כמו ציפורים חגות, הנני כאן מביט, הנני אני מוכן לכל, בין אם זה לכהונה, בין אם זה למלכות, כל מה שתטיל עליי אני עומד לפני דעתך ריבונו של עולם, בשביל זה אני חי, בשביל זה אני קיים. אני האיש אשר תמיד חוזר. אני מודה שאני יודעת להגיד כבת שאני לא מפסיקה להריץ, להעריך את באמת מסירות נפש לא על אנושית. רב מסוגל בסביבות השעה 12-1 לשאול, מי יכול להעיר אותי בשלוש? כאילו, ברור שיש מי שער בשעה שלוש בלילה. אל סדר, היו שנים של אל סדר אצלנו, היה 300 אנשים מכל הסוגים ומכל המינים, זה היה פרויקט מטורף. ואני עד היום זוכרת שישנו גם בתוך ארגז של כלי מיטה, והיינו ישנים כמובן מאוד מאוד בצפיפות. זה היה חלק מהבית. אנחנו השתחררנו מהנחל במסגרת החוזים שהנחל הפריש לתנועות הנוער. וחיימקה ואני, אנחנו היינו בהנהלה ארצית. ואני זוכר שם באיזה פינה היה שולחן קטן ומכונת כתיבה, והייתה לנו מזכירה. בבקרים עבדתי כדי להרוויח קצת כסף, עבדתי בתור מזכירה של הנהלה ארצית. אז ככה שנפגשנו יום יום. ואחרי שעזבתי, אז התחיל לחזר אחר. שבט איתנים, נפגשנו מעבר לעולם של תנועת נוער, סניף, בעצם נפגשנו עם עולם התורה. למעלה מ-60 שנה שהוא שותף במליאת ההנהלה הארצית של בני עקיבא, מסוגל לעמוד ולנאום ומסוגל להתווכח עם אחרון החניכים, לעמוד במסדרון ולהתווכח, להשתתף בהצבעות, להישאר עד אור הבוקר. שם קלטנו את הגודל ואת העוצמה וידענו שיש מי שמוביל את בני עקיבא. הרב דרוקמן מגיע ב-10 בלילה לפגוש את מדריכי שבט יובל. הרב מלמד אותנו ניגון. ואתה רואה איך כל המדריכים שהיו שם בסמינריון, גם אותם אלה שלא השתלבו כל כך במהלך כל השבוע כולו ולא היו בעניינים, הסתכלתי בעיניים של כל אחד מהמדריכים והמדריכות האלה, ואתה רואה איך הם לאט לאט נמסים. אנחנו לא איזה פשרה, אלא שלמות בין אדם למקום, בין אדם לחברו, בין אדם לעמו ולארצו ולמדינתו, ממש שלמות. ואז הוא אמר שחושך לא מגרשים באלימות ובמקלות, חושך מגרשים רק על ידי אור. הוא אמר, חבר'ה, נרבה אהבת התורה, נרבה אור אהבת ישראל, אהבת עם ישראל. והחבר'ה כאילו, חבר'ה, ילדים מכיתה ת' היו כזה, התלהבו, התרגשו. אין מקום שאני לא מרגיש אותו. זה כל מה שאני עושה, כל העבודה שלי היא נובעת מהתורה הזאת. להוסיף אור. תסתכל על הציונות הדתית היום, תסתכל על הציבור היום שהוא השפיע על המערכת של החינוך, של ההתיישבות, של הפוליטיקה, בכל כך הרבה רבדים, של הצבא, של ישיבות הסדר, תראה את מכלול עומר חייו של הציבור הזה, זה משנתו הרוחנית של הרב, זה מה שהוא, בזכותו, הוא בנה ובזכותו נבנה בתוכנו. פנינו בשעה 10 חלצים, וצריך להתדקה. אומר. מבשור ישראל, עצור אחריו. אומר. עצור אחריו. על דבר הטריקס, כבר המצים, והטריקס צריך להוסיף עוד יותר. היית זה על השישי ועדים. אתם מפורסם שאתה עם את בתקף על הדעת שלו. משתדל, בעזרת השם. אז הלוואי שתמצאים את סדר השם בכל ההיקף שהוא נותן לתרים לך. אלא שיהיו רוצים שגם רוצים שלו, פסיף כמה וכמה בתקף שלו. אמן. אפי היה צריך לנוח מעבודת הנהיגה היומית שלו, ואני יושב עם הרב, והרב מכין נאומים. נאום בכנסת היה כמו הכנת שיעור. אני אפילו לא בטוח אם יש מילה אחת משותפת בפינו, אבל הוא מנקיי הדעת בירושלים.
והוא נקי כפיים. נו, עם בר פלוגתא כזה אפשר לשבת לשולחן. הרב צבי יהודה, זכר צדיק לברכה, בימי העצמאות הוא היה הולך לצפות במצעד של צהר. מדי צהר זה תשמישי מצווה, הם משמשים את החיילים להגן על עם ישראל, להגן על ארץ ישראל. אני אלוף בצהל, מפקד זרוע יבשה, ואחת ההחלטות שהתגבשה במטה הכללי זה סגירת הפנימיות הצבאיות. ומרים עליי טלפון הרב חיים דרוקמן, והוא אומר לי, כבוד הרב רונטל, אי אפשר לסגור את הפנימיות הצבאיות. חיבר אותי לכך שבאמת את הפנימיות הצבאיות אי אפשר לסגור. אני מקבל טלפון מהרב דרוקמן, אני מפקד זרוע יבשה, הוא אומר לי, הרב דרוקמן, תשמע, לא מאפשרים לנו להקים מכינה קדם צבאית בקריית מלאכי. אבל זאת מכינה קדם צבאית לא רגילה, לא אחת מעוד 20 שיש. אנחנו רוצים להקים מכינה קדם צבאית שתאפשר לצעירים מהפריפריה. אמרתי לו, הרב דרוקמן, הרי אתה יודע שאני לך לא אומר לא.